תגידי אותה, מה עושים היום? מה שנעשה היום, קודם כל, זה אבחון, לראות כמה קריטריונים בעור. בואי רחל, שימי את הפנים בפנים. יופי, אז מה שאנחנו בעצם רואים כאן, רחל, קודם כל מבחינת הרמת שומן. אלה הנקודות שאנחנו נצטרך לטפל בהן. אחרי שנטפל בזה, נעבור בעצם לצבע העור, למרקם העור. טוב, אז מה שבעצם אנחנו רואים זה כמה דברים. אני רואה שאנחנו נצטרך לעבוד בעצם על החדרת לחויות. אנחנו נעבוד על ייצור קולגן, כמובן בצורה טבעית. אנחנו נעבור כרגע למיטת טיפולים. אנחנו נתאים בעצם את המכשור, נתחיל את הטיפול הניסיוני. אז מה אתה בעצם עושה? אז קודם כל אנחנו נתחיל בתהליך של החדרת לחויות, תוך כדי מיצוק. אם גם את סובלת מהזדקנות עור ורוצה לעבוד על מראה יותר מורם, מוצק, זוהר, אז אני מזמינה אותך אלינו לאבחון וטיפול מותאם אישית בהתאם לצרכי העור שלך וסוג העור שלך.